היי חברים, מה העניינים? הרבה שואלים אותי לאחרונה מה ההבדל בין ומה עדיף, תשואה מועדפת או תשואה מובטחת. אז בואו נתחיל בהסברים של תשואה מועדפת. תשואה מועדפת זה אומר שאם יש X אחוזים שהנכס הרוויח, Y אחוזים מזה מקבל המשקיע. זאת אומרת, אם הנכס הניב 12 אחוזים בשנה, והתשואה המועדפת של המשקיע היא 8% או 9%, אז זה אומר שמה שמגיע למשקיע זה 8%. או אם לדוגמה, הנכס הניב 8%, אז כל 8%, שזאת התשואה המועדפת של המשקיע, הולכת למשקיע. זאת אומרת, יש פה איזשהו גידור סיכוני מבחינת המשקיע שאומר, אוקיי, ה-8% או ה-9% הראשונים שהנכס הזה מניב, מגיעים אליי, קודם כל אליי. מה שקורה אחר כך, זה הולך ליזם, זה הולך לכל מיני דברים אחרים. זאת תשואה מועדפת. מהי תשואה מובטחת? תשואה מובטחת אומרת שכל, לא משנה מה קורה בנכס, לא משנה, אני מרוויח את ה-8% שלי בשנה. זאת אומרת, אם לצורך העניין, היו תיקונים של איקס אחוזים בשנה, והנכס לא הניב בכלל תשואה, זאת אומרת אפילו אפס, לא היה, כל הרווחים הלכו להוצאות, אני בתור תשואה מובטחת מקבל את האיקס אחוזים שלי בשנה. עכשיו לכאורה זה נשמע הכי טוב בעולם, לא משנה מה קורה בנכס, אני עדיין מקבל ותמיד אקבל את האחוזים שלי. נשמע שזה יותר עדיף. אז זהו, שלא. בדרך כלל, כאשר, קודם כל אתם מבינים שאין דבר כזה תשואה מובטחת. זה דבר ראשון, אין תשואה מובטחת כזה בנדלן, אין תשואה מובטחת. יש הוצאות, יש בלטמים, יש פתאום חשבון חשמל שהוא גדול יותר, יש איזשהו תיקון גדול יותר, ולכן אי אפשר להבטיח דבר כזה, אוקיי? בכל השקעה בנדלן, בכל השקעה, יש סיכוי מול סיכון. תמיד יש את הסיכון שחלק מההשקעה שלך, אתה תקבל תשואה נמוכה יותר ממה שחשבת, וגם, אוקיי, הסיכוי שלך הוא גדול או קטן יותר, זה הכל בהתאם. ברגע שיש תשואה שהיא גבוהה יותר, הסיכון הוא כנראה גדול יותר. ברגע שיש תשואה שהיא יותר נמוכה יותר, בדרך כלל, by the book, אז הסיכון הוא נמוך יותר. עכשיו, למה זה לא הגיוני? למה זה לא... כלומר, מבינים שהוצאות והכנסות יש תמיד בכל השקעה, וזה לא הגיוני שיש דבר כזה תשואה מובטחת. אין דבר, זה לא אמיתי, זה לא במציאות. אז למה עדיין יש חברות שכן מבטיחות את הדבר הזה? הן מבטיחות, ופה יש סוג של דברים שלא מספרים עליכם. למה אני מתכוון? נותנים לכם תשואה מובטחת של 8-9% בשנה נניח, אבל לא מספרים לכם שאתם קונים את הנכס מעל מחיר הנכס. ואז בעצם מה שקורה, אתם בעצם את ההפרש הזה של התשואה המובטחת משלמים לעצמכם מהמחיר קנייה. אתם משלמים לעצמכם את השכירות, את התשואה. וכאשר, מתי אתם תבינו את זה? באותו רגע שאתם מקבלים את הכסף, את הצ'קים לשנה, אתם לא באמת מבינים את זה. אתם מקבלים את הכסף כל שנה, ואתם אומרים, וואלה, איזה כיף, נהדר, אני מקבל תשואה של 8-9% בשנה, אחלה עסקה. מתי אתם תבינו את הקאץ'? שתרצו למכור את הנכס. שתרצו למכור את הנכס, פתאום תגלו שהמחיר של המחירה של הנכס שלכם הוא נמוך משמעותית ממה שאתם קניתם. ובעצם כל מה שעשיתם, השארתם את אותו יזם שהוא גזר עליכם את הקופון הזה מעל. אבל לא עשיתם עסקה שהיא עסקה טובה. אז תשואה מובטחת לעומת תשואה מועדפת, תשואה מועדפת חד וחלק, עדיפה וגם הגיונית. אז שלא יעבדו עליכם. להתראות בסרטון הבא.